של הזה, פרפרני כזה, תראו את האמא. אוכלים את הפרח, וכשיהיה פרי, אז אוכלים את הפרי. יש... זה תרמיל. תרמיל כזה, כן, כל אחד עם הבקיות, עם הגודל של הפרי, אבל עדיין אתם רואים שם אולי התחיל... זה, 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 זה התחיל לפרוח עכשיו לפני שבוע, שבועיים. אם היינו באים לפני שבועיים לא היינו רואים פה פרח אחד. זה מתחיל בפברואר, תחילת פברואר, אז יש לנו זה. אוקיי, בוא. מה? איך? זה בן חרדל. כן, כן, כן. אלה המרורים שלא טעימים. בוא, אני רוצה להראות לכם משהו קטן אצלי בבית, ואנחנו... תראו... תראו את הלבנין, תראו את הלבנין, עכשיו בדיוק ראינו אותו, זה או לבנין הכרוב או, כן, או לבנין הצנון, אחד מהם, אוקיי, הנה יש לנו פה, הוא ירד על הזה, יש לנו פה את האשנן, האשנן לא טעים, צמח, כן, כן, נכון, אתה אמר, כן. למה האשנן עושה אשן? לא יודע, הוא לא טעים, אבל זה פרח יפה, אתם רואים, ממש, פריחה יפה של האשנן, אוקיי, במה לא נגענו? טוב. בואו נראה, אחד הזה. זה בן חרדל. למה אוכלים פה? הכל, הכל. פרחים, עלים, גבעול. כל הסוגים. זה הבית שלי, בואו תראו את זה, אני רוצה להראות לכם גם משהו בבית ואז אנחנו נזוז. העלים רגשו הכל. לא, לא, זה בסדר, אני משאיר אותם, זה משאיר את העלים, זה שומר לי על הדשא. יש לי קומפוסטר, יש לי הכל מסודר. זה שטחים שאני מעבד. הבית שלי בקצה של הזה, אני מעבד עוד איזה 2-3 דונם של גידולים, עצים, כל זה. עכשיו הבאתי אתכם להנה, כי יש פה אחד הצמחים. בואו, תנו קצת מרחק ככה שכולם יוכלו לראות את זה. צמח כאילו שנראה... עשב לגמרי. זו כוכבית מצויה. תראו איזה פריחה קטנטנה, אבל היא טעימה לסלט. כן, לעשות מזה סלט. איפה אתה רואה פריחה? כן, זה הפריחה. אתם רואים פריחה קטנטנה? אוקיי. כוכבית, כוכבית. כוכבית מצויה, כן. אפשר להכין, כן, תאספו. אני עוד... אדמי, בכל בית, בכל חצר, אתם יכולים למצוא את הזה. כוכבית מצויה, כוכבית מצויה. אז כמה שהעלים יותר טריים ויותר טעים, יש להם איזה טעם כזה... מה? מטטק פשוט כזה? כן, אבל בסלט, אז אני אומר ככה, כשאנחנו מגוונים, מגוונים ככה את הזה, זה יופי של זה. עכשיו, בואו תפתחו טיפה. חשבתי להראות לכם במקום אחר. מה, מזהים? מה? נכון, בדיוק, זה אלוף. ובקורדית קוראים לזה קרדי או נומה. והיחידים שעושים מזה אוכל זה הקורדים. הקורדים למדו, אתם תקראו על חלק מהצמחים, במגדיר צמחים כתוב שהקורדים אוכלים את זה או מבשלים. זה משהו כנראה שבא איתם בזה. אז זה לוף, לוף מצוי. אבל זה לא רעיל, אני פעם... רעיל מאוד, רעיל מאוד, רעיל. כאילו לא ברמה של הרדוף וכלך וזה, אבל עושה כאבי בטן וזה. אבל מה עושים? כמו ש... ראינו עם הקרת של החרובים, הזרעים של החרובים, הם את זה לוקחים, מרתיחים פעמיים שלוש, שופכים את המים ואחרי זה קוצצים ומבשלים ככה עם העלים. טעים מאוד. קובה קרדי זה דבר מוכר, יש קובה סלק, אבל קובה קרדי זה, אמא שלי כל שנה דואגת שלפחות פעמיים שלוש בחורף יהיה ככה קובה כזה עם הקרדי. ואני כאילו קרדי, כן, קרדי או נומה, בקורדית אנחנו קוראים לזה קרדי, אוקיי, זה אלוף, קרדי, כן, קרדי, אוקיי. אז אחרי בישול הוא כבר לא רעיל? מה, אז אתם רוצים,
אתם מה, לא יהיה לנו זמן להתעסק עם זה ולהכין היום. חשבתי שנעשה את זה, אבל... וואו, כבר 10:10. טוב, חברים. אנחנו, הזמן שלנו הולך ומתקצר. עכשיו תראו, שלא יהיה ככה בלבולים, אנחנו נוסעים עכשיו למפלים הלבנים. המפלים, מכירים? כולם מכירים? לא. אוקיי, מכירים. אז בואו אני אסביר. נוסעים עכשיו לכיוון עין הנציב, אוקיי? פונים לכיוון עין הנציב, אנחנו על כביש 90, נוסעים מפה לכיוון עין הנציב. לפני קיבוץ עין הנציב יש ירידה מהכביש לדרך אפר, אוקיי? זה מכוון למפלים הלבנים. אתם תשימו ווי, זה ייקח אתכם, ייקח אתכם לשם, אוקיי? אוקיי, אני אומר, תרשום מפלים הלבנים, אתה תגיע. אוקיי? עמק בית שאן, מפלים לבנים, או עמק